אתה לא בועט אף פעם, אתה רק מגיע את הכדור 5 פעמים ואז מחליפים. אחרי זה הופכים, אתה שואל כל הבוק. לא יוצאים עד ששתינו מוכנים. בוא נראה נגמר את השוק. הופ! כן, אני אומר כל פעם. 10. הלאה. מוכן? כולם מתחילים שאני אומר. הופ! תגיע יותר מהר, תגיע. חלוץ להגיע יותר מהר. מוכן? כולם עומדים ליד הכל. ליד הכל יש חלוץ, לא סתם. הופ! מה זה, מיכאל? מה זה? מה זה? תלך לכדור, תיקח את הכדור. חלוץ אחר היה עושה לך בשטח. הופ! הלו. טוב. הלו. שראיתי איך כולכם עושים לו פה, הלו. יותר מהר, סבבה. מי אתה צריך? תקשיבו. נכון? יש לך הרבה פעמים במשחק שאנחנו צריכים להקטין את הכדור. הרבה פעמים. נכון. שואל. מוכן לעבודה. אני יודע, כן, אני יודע, הוא בדרך לאליו אליך. לקפוץ אליו, נכון? תראה, לעשות שתי צעדים. שתי צעדים. 1, 2, הופ! כולכם זינקתם ככה. באתם וזינקתם ככה לכדור. כולכם. טוב. הראש קדימה. הראש זה החץ. אני עושה 1, 2, ועל הכדור. אף אחד לא יבחר. אם אתה מפחד, אל תהיה שואל. אתה יודע שאנחנו... הופ! גם לא עשית. אני חולה, צריך לדאוג לך. אני לא בעבודה. אל תתן לי לדעת. תביא את הכנף הזה.